בוא נראה את מספר 50, צ'ולינה, הקרואטי הזו עובר שני שחקנים, מעביר את הרוחב, בוזוקי כמעט מגיע, הנה ניסיון, והנה 1-0, אבל יש שם הטענות לנגיעת יד, יש שם הטענות לנגיעת יד של אלון בוזורגי, השער הזה נפסל. בוא נראה את הניסיון הזה שם של בדש, וואי שיקח את הכדור ברגל שמאל, בדש עם הביטה, גבוה גבוה מעל השער של גינסבורג. עכשיו לעברו של ג'רסי, ויפה מאוד שני שחקנים ג'רסי, זה יכול להיות מעניין עכשיו בן מיזן בתוך הרחבה, יכול לשחרר את הביטה בן מיזן, זה מה שהוא עושה. כמעט ואגבדיש מצליח לדחוף את הרגל בזמן, אבל הפועל ירושלים תצטרך להסתפק בכדור קרן.